הכנה לשינה. יש לפעמים שהאדם מבזה את עבודה זו של קבלת עול מלכות שמיים, שהיא זמן של הרגשת השחרית, שהוא רואה שאין מי שיכול להציל את מצבו שבו הוא נמצא, אלא רק הבורא. והוא מקבל על עצמו מלכות שמיים למעלה מהדעת, בבחינת כשור לעול וכחמור למסע. ושצריך להיות לו שמחה בזה שיש לו עתה מה לתת להבורא. ומזה שיש לו מה לתת להבורא, הבורא נהנה מזה. אבל לא תמיד יש לאדם הכוח שיגיד שזהו עבודה יפה הנקרא הידור, אלא הוא מבזה את עבודה זו. וזהו תנאי קשה לאדם, שיהיה בידו לומר שהעבודה זו הוא בוחר יותר מהעבודה של בחינת לבנימות. היינו, ממצב שאינו מרגיש טעם של חושך בעת עבודה, אלא שאז הוא מרגיש טעם בעבודה. היינו שאז אין הוא צריך לעבוד עם הרצון לקבל, שיסכים לקבל על עצמו מלכות שמיים למעלה מהדעת. ואם הוא כן מתגבר על עצמו ויכול לומר שהעבודה זו נעים לו, בזה שאתה הוא מקיים מצוות אמונה למעלה מהדעת, הוא מקבל את עבודה זו בבחינת יופי והדר, זה נקרא שמחה של מצווה. בעל הסולם, שמעתי יוטט, מהו שהקדוש ברוך הוא שונא את הגופים בעבודה?